היי גבי, הכל בסדר? כן, סתם משהו לא יושב לי טוב. כן, אין ספק שמשהו פה לא יושב טוב בכלל. אל תדאג, זה יסתדר, סתם משהו פה יצא קצת עקום. קצת עקום? זה הכי עקום שיש. כדאי שתשמור על הגב שלך. לשמור על הגב שלי? מה זה איום? מה איום? אתה יושב עקום! אה, סליחה בוס, חשבתי ש... אל תדאג, הכל בסדר, אתה בא לישיבה? בטח. נראה לי, אני אנסה לעבור קודם לעמידה. ישיבה זקופה, רגליים ב-90 מעלות כשכפות הרגליים תמוכות ברצפה או באדום, מסך בגובה העיניים ישר מול הגוף, מרפקים בגובה השולחן וצמודים לגוף, ושומרים על הבריאות, המוסל, המוסד לבטיחות ולגהות. לפרטים נוספים ייכנסו לאתר המוסל.